ובכן, קהל נכבד, מלכת היופי לשנת 2013 היא... לא, מה אתה עושה פדיחות? נכון. And the Oscar goes to... עזוב, פרוש אחי. קהל נכבד, הורים, משפחות, מורים, עובדים, תלמידים, חברים ואורחים. ערב טוב וברוכים הבאים למסיבת הסיום של מחזור ס"ח 2013! אתם מתבקשים לא לשכוח להדליק את הפלאפונים בתום הערב. תודה. זהו זה, הגענו לערב הגדול, לא חיכינו כל כך הרבה זמן. וכמו ששמתם לב, גם נעלמנו לחודשיים. אחרי 4 שנים מלאות בחוויות שלא יכולנו לחוות בשום בית ספר אחר, אנחנו מתכבדים להזמין לבמה את מחזור ס"ח האחד והיחיד! גבירותיי ורבותיי, קבלו אותם, מוכשרים, יפים וראשונים, כיתת הבנאים! המחנכים, נתן גמא ודני לאו. תלמידים, ליאור אלון, עדן ארוש, שקד אוסקר, רפאל קרסנטי, עמית מלן וטל בן שטרית! יום הולדת היום, ואנחנו מקדים לכם לה המון מזל טוב, אז כולם המון כפיים ושים הולדת. היום יום הולדת, היום יום הולדת לסיגלי. היום יום הולדת לסיגלי. חיכיתם להם הרבה זמן, קבלו לבמה את ד' 8 בחסות וברשות פלורה פלנר! דנינה פרג'ל, דנה לשת, זוהר אולשר, עמית מוגליאנסקי, מאי אופיר, קובי מויאל, נוער ילוד, יעל מילר, די יוסף, יעל מילביץ', נופר בר,
שנים על עמוד, גויה גולני, יאנה ניקולסקי, ואליה גלפרין, חץ מדר, תואר הדש. אבל שמענו וסיפרנו אגדות בלי סוף. אנחנו, שכל אבן בבית ירח, כל ענף על כל עץ, כל תוכי בפינת החי וכל לוח מבחנים חדש השאירו בנו את אותותיהם. אנחנו כבר שבעי אגדות. אבל בכל שנה כשמגיע תורם של הגוזלים הזקנים משמע אנחנו נספר את האגדה בקריירה הבית ירחית שלהם. בכל שנה יוצא לב ודלית עם סיפור או אגדה אחר. השנה לא היה לנו ספק. בחרנו פה אחד, אליפה, אליסה בארץ הפלאות. כן, את זה אתם כבר יודעים מהזמנה. ארץ הפלאות היא כינוי די הולם למקום הזה, בו כולנו בילינו ב4 השנים האחרונות. אין ספור צמתים ומפגשים מרתקים, אין ספור פיסות מידע ומחשבות על החיים. מורים מעוררי מחשבה, שיעורים מעוררי מחשבה. דקות מעוררות. הבנתם? הסיפור שלנו מתחיל בטקס קבלת האליפים בוואדי של בית ירח. בבוקר די שמשי, ב1 לספטמבר, משמע 1/9. משמע היום הראשון ללימודים, בשנת הלימודים, מי יודע כמה. חבורת האליפים נרגשת, שזה עתה נפרדה, פרידה סוחטת דמעות, מבית הספר היסודי ומי יודע איפה, עומדת להיכנס בשערי ממלכת בית ירח. ממלכה מלאה במדשאות ירוקות, קרי דשא ירוקים, שטחי גן ירקרקים. פסטורלי, אתם יודעים. אליפים, השמיעו קול. אני נרגש! אני מבלבלת. זה כל כך מרגש! זה מבלבל? אני בסרטים. זה סרט מרגש בטירוף! סוף סוף תראה! הלוואי ויש בקיוסק ברד. מה זה מתייבש לי הגרון? וכן הלאה וכן הלאה. ובצד עמדה לה נערה עם לוק לא רע. החזיקה את ספרי הלימוד שלה בידה וניסתה לקבור את עיניה בתוכה. תגידו לי, מה זה השטויות האלה? איזה שעמום, אין כאן אפילו ציור אחד. גם כן, טקס קבלה המביך הזה. מה אני צריכה ורד? מה זה בליינד הייתו בית ספר? גם כן שטויות של קיבוצניקים. מלאה בטקט, מידתית, מנומסת. מלאה בטוב האליפית הזאת. תשמע, מה זה לא מתאים לי מקומות חדשים? אני עפה. חשבה לעצמה האליפית שהיא בספר הלימוד המשעמם שלה יכולים פשוט להתנדף. אבל מפאת חוסר כבוד. ובגלל שדלית משועמם היה נורא משועמם, וממש רצה להצחיק את כולם. שלחה דלית את רגלו הימנית בין שתי רגליה של האליפית החטיפה. והלא מנומסת? והלא מנומסת. האליפית המסכנה שניסתה להעלים את עצמה מעל פני האדמה, מצאה את עצמה מתגלגלת על הארץ בחוסר שליטה. שמלתה התחלחלה התלכלכה בבוץ. היא יכלה לשמוע את אצבעות המצביעות עליה ולראות את צחוקה המתגלגל של יצורי בית ירח הוותיקים. לאן זה הגיע? היא החליקה מרוב התרגשות! קורה. זה דווקא מרגש. מסכנה, היא בטח מה זה מסרטים, זה חתיכת חלום רע להתגלגל ככה. אליפי, שקט! אליפית התגלגלה והתגלגלה. היה נדמה לה שהשטח כולו הופך למגרש החלקה על הקרח. היא המחליקה ואחרים עומדים וצופים בה. אחת מהרה התחלפו המראות. המדשאות הירוקות הפכו לשחורות. בני הדליתים המצחקקים נעלמו כלא היו. ותחושת הגלגול הפכה לתחושה אחרת. תחושה נעימה ביותר. תחושה של צניחה חופשית. מעבר בין עולמות. כמעט חלום. לא ברור אם זה חלום או מציאות. מה שברור הוא שאין לה יכולת לשלוט בנפילה. ואולי גם אין לה רצון. חפצים שונים החלו מתעופפים באוויר. צלילים נעימים, כתמי צבע עזים. כל הפתיחה הזאת מרגשת אותי בטירוף, אני נרגש! סתם בלבל בביצים, בוא, אתה לא רואה שהיא נופלת? Some of them want to
השאירו את האשפה, לקחו את החשמל, תרימו את הכנרת, חבל על כל טיפה, שיחקנו כדורסל, אני על הספה. אין לי רגע קלוס, קלוס פסטיבל והוא ואהבת תשאר לי רגע דם. לקחת פסק זמן ולא לחשוב, לשבת מול הים ולא לדאוג, לתת לראש לנוח מהפיצוצים, לתת ללב לנוח מהלחצים. אני יודע שזה לא הזמן, בעצם גם אני עוד לא מוכן, אבל הנשמה רוצה קצת מנוחה, תתפוס אוויר בשביל לחזור לעבודה. אולי זה רק משבר קטן וזה חולף, אולי פשוט אני נהייתי קצת עייף. אני חייב להקריא כל מה שאני רוצה, כל מה שאני מגיע וזה לא מפריע, הוא מלטף אותי ויש אצלך אור, למה לי לעצור? אני רץ, אני חייב להקריא כל מה שאני מגיע, כל מה שאני מציע וזה לא מפריע, הוא ממסתר אותי ויש אצלך אור, אני בטח לא נחזור, אני מציע, אני רץ ולא מגיע, קבלו את השעון, אסור לכם לישון, כן אני רץ, לרוץ מהר, לרוץ מהר, לרוץ מהר, לרוץ מהר, לפני שיאמר, רוצה לרוץ מהר, לרוץ מהר, לרוץ מהר, לרוץ מהר, לפני שיגמר.
מבט של מסדרון אינסופי, כל הדלתות מובילות לחדר חדר ריק, על הגג שלו הגשם דופק, הוא מספר לך שאת לבד. התקרה בו כולה וכולי בקירות, ותלויה בו מראה שמראה מה היה יכול להיות. בעולם מקביל שם אנחנו אוהבים תמיד, במרחק נגיע מכאן, במרחק נגיע בעולם מקביל, שם אף פעם לא רגיל, במרחק נגיע מכאן, במרחק נגיע מכאן. סר חיוור, התנר מתקלם מסתתר, היא רגועה, שתי סוסים רצים למעגל. זה חיוך, היא רוצה רק לשקוע נמוך אל הפנימים שזוכות הקרקעי. התקרה שם כולה וכולי בקירות, גם הים הוא מראה שמראה מה היה יכול להיות. בעולם מקביל שם אנחנו אוהבים תמיד, במרחק נגיע מכאן, במרחק נגיע. בעולם מקביל שם אף פעם לא רגיל, במרחק נגיע מכאן, במרחק נגיע מכאן. בעולם מקביל שם אף פעם לא רגיל, במרחק נגיע מכאן, במרחק נגיע. בעולם מקביל הסוסים באדם, הפנינים זוכות שם הקרקעי. אני לא רוצה הבאה שמנה של 20% ריבית לאיזה 100 שנה, תנאים מצוינים למשכנתה נוכלה, עם קרן לפנסיה ונקודות יציאה. אני לא רוצה לקבל החלטות, לקחת אחריות, להתחשב בנסיבות, לדעת מה אמרו אתמול בחדשות על אנשים קטנים עם בעיות גדולות. אני לא רוצה להתבגר, להשלים, להסתגר, לקבל את זה ולוותר. אני לא רוצה להתבגר, לא רוצה את הבוס על הראש, 2 מכוניות וילדות 3, ועד הבית משמר שכונה, לריב השכנים ולטפל בגינה. לא צריך להחזיק מניות, לקנות חיים זה לא אומר לחיות, ללמוד להתפשר ולעגל פינות, המון מציאות אבל חלומות. אני לא רוצה להתבגר, להשלים, להסתגר, לקבל את זה ולוותר. אני לא רוצה להתבגר, שהכל כבר צפוי וגלוי וידוע, ואין כזה סודות, הכל בתוך הריבוע. להיות מכובד, מיושר ורגוע, לשלם את המיסים, לשלם את הביטוח.